התחלתם כבר לחלק את הדולרים, אה? 30 שנה, הוא אמר לי. יש לך עוד 30 שנה. שלושים שנה. רצון הכושרים שלו. אבל אנחנו נהיה יותר חכמים. אמא! תפתחי! עד הבוקר אני אחכה לך פה! זה מזבלת, תסתכלי על עצמך. כמו קפצנית את נראית. יושבת על 20 מיליון ונראית כמו קפצנית. בוא נהרוג את התולעת הזו ונתחיל לחיות את החיים שלנו. אמא צריכה למות, אמא צריכה למות, אמא צריכה למות. תנסה להגיד את זה, אמא צריכה למות, אמא צריכה למות. אתה צריך עזרה דחוף, אבא, מה אני אגיד לך? מה אני שם? כסף, אמא שלך שומרת נגיעה. זה טהרת המשפחה, ההתאבקות הזאת. ואחר כך זה משתלם בריבית דריבית. יותר לאט, שאול. פרישדר, תני ליהנות. אתה צריך עזרה, שאול. מזל טוב, נולד לך בן. בן אח שלי, יש לי בן. היי, בנות שלי, תמור! הוא עובד, הוא חרוץ, הוא מתכנן, הוא זה וזה, אתה פשש, כלום. אני רוצה לעשות שיפוץ לפנים, לחזה, להכל. יאללה, תחזרי לכס כבר, נו. כולה הלוואה, שאול, מה כבר ביקשתי? שם שאול גר. בונה, איזה מקצוענים, לא ישירו סימן, אה? תן להם מדליה, כסרבק. סבתא שלך התחרת? מה אני חי בחיים, לא תמכור סתם. 20 מיליון זה סתם? אלוהים! כל החרא שלנו בחיים זה בגללה. יש אלוהים! 20 מיליון דולר. 20 מיליון. רק מהמחשבה יש לי כאב ביצי. אתה בעצם אומר לי, שבת שלי מתמזמזת עם הבן שלך בשביל מידע. אני מתרגשת. איזה הומו. כלומר, הבת שלי היא זונה ואני סרסור. הייתי תוכן אותה עד שהשן היה עצמך. ואני חולה, אבא. לא חולה, מלמד אותך שיעור. לא להאמין לאף אחד. כולם בני זונות. איתי! שימה החלון, שימה החלון. הכל הוא לקח לי, הכל, הוא לא השאיר לי כלום. זה לקדוח לו חור ככה. שישים יכולו לשמיים בארץ וכל צבע וכל אלוהים הריח טוב, אה? דוד.